אני חייתי עם החנות ואני עמוד עם החנות ביחד. זה החיים שלי פה. קוראים לי דריו סחרוף. אני 94 ואני עוד עומד על הרגליים. ב-62 פתחתי את החנות. הייתי האופטיקאי היחיד הצעיר בכל תל אביב. הייתי מחזיק דוגמאות יוצא מן הכלל, לא צורות קלאסיות, דוגמאות צעירות שאחרים לא היו מזיעים למכור. זה טום פורד. אה, קול! זה מלפני 20 שנה. קפל זה עבודת יד, זה צרפתי. אלה דברים שנשארו באיזה מגירה, אחרי 30 שנה מצאתי אותם. אבא, אתה יכול לספר קצת על דיזנגוף של שנות ה-60? דיזנגוף היה הרחוב המפורסם ביותר בתל אביב. וכולם היו רוצים חנות שיהיה להם בדיזנגוף. קפה רובל היה חי אז, וקפה קסית. הייתי בא וכבר היו אנשים בדלת מחכים לי. היו באים מרחוק, כל שחקני תיאטרון היו באים אצלי. גילה אלמגור, אייבי נתן, יאן דורסקי, הצייר בגנר. ברי! מה נשמע? היום עושים ממני בן אדם מפורסם? אתה היית אפילו יותר מפורסם פעם. ספר להם. הוא הכוכב פה. בסופו של דבר, הבן אדם הכי מפורסם ששם את המשקפיים שלך, זה הבן שלך. ברי, מאז שהוא היה צורק במשקפיים, הייתי מכין לו את המשקפיים הכי יפות בחנות. המשקפיים? זה של אבא? כן, ברור, מה זה? הייתי, פורטיס היה פה. פורטיס קנה פה משקפיים. פורטיס היה קנה דברים משוגעים, לא אצלי. רצית שהבן הבכור שלך אולי ימשיך בדרכך או שאר הילדים? הייתי רוצה תמיד, אבל אף אחד לא רוצה. בחדרון הקטן הזה אבא היה יושב וחותך את העדשות עם אבן יהלום. יש פה את הפוקומטר, זה לראות את המספרים של העדשות. עוד משתמשים בדברים האלה היום? לא, היום יש מכשירים יותר משוכללים מזה. אתה בעצם לא אופטיקאי. לא, אני לא אופטיקאי, אני גרפיקאי. לוקח אותו כל יום שישי ואנחנו פותחים ביחד תחנות. ואני עוזר לו למכור כל מיני תיקונים שאבא לא יכול לעשות, אני עושה אותם. יש לנו זמן לאיכות ביחד. אולי יגיע איזה זמן שהבן יהיה בפנסיה. פנסיה. אז ביחד אנחנו נמכור, נעבוד יותר זמן בחנות.